חזרנו, עכשיו אנחנו בדרך למהפך בשוק המשכנתאות. אולי מי שירצה למחזר את המשכנתא יוכל לעשות זאת עם פחות טופסולוגיה מבעבר. בקרוב יוסר המחסום הבירוקרטי העיקרי שמנע את זה עד עכשיו, ויעביר את האחריות לבנקים. עם כל הפרטים נמצא איתנו גלעד ברזילי, יועץ פיננסי וזכיין של רשת דרכנו לייעוץ משכנתאות. שלום גלעד. שלום ענבל. אז אנחנו מדברים פה על רפורמה שעשויה מאוד לעודד את מחזור המשכנתאות. ואת התחרות בין הבנקים. בעצם הרפורמה כבר יצאה לדרך ב1 לאפריל, בתחילת החודש. המשמעות שלה, כמו שאמרתי, פחות טופסולוגיה, אבל המשמעות היא גדולה הרבה יותר, כי בעצם המכשול העיקרי במחזור משכנתא, במחזור חיצוני מבנק א' לבנק ב', היה ההתמודדות עם התפסים שהבנקים היו מכריחים אותנו ממש לגשת ולקחת פיזית את התפסים ולהעביר אותם לבנק החדש ולהחתים את הבנק הישן על איזשהו כתב הסכמה, וגם בטופס היה צריך להיות סכום משכנתא מדויק לסילוק, ומה קורה אם פתאום המדד עולה והיתרה של החוב עולה בכמה שקלים, ומה קורה אם היה לנו החזר חודשי והקרן והחוב של המשכנתא טיפה ירד, שוב לעשות את כל התהליך מחדש. אז מה שקורה עכשיו בהוראה נפלאה של בנק ישראל, זה בעצם שהבנקים יעשו את זה ביניהם במערכת דיגיטלית חדשה, בלי שום קשר ללקוח. הלקוח לא צריך לקוטט רגליים, להוציא שליחים ולהתעסק עם כל הדבר הזה, שגרם להרבה לקוחות שהתחילו תהליך של מחזור משכנתא, פשוט לוותר. כן, הם ויתרו, אז בכל זאת באיזה היקף כן ביצעו מחזור משכנתאות? בשיטה הישנה, עוד לפני שהרפורמה נכנסה? בשיטה הישנה, אז ככה, קודם כל מחזורי המשכנתא מתחלקים לשניים. יש מחזור פנימי, שזה מחזור, שזה שינוי התנאים הקיימים באותו הבנק. ויש מחזור חיצוני, שזה כבר ממש לקחת משכנתא חדשה ולסלק איתה משכנתא חדשה מבנק אחר, ולסלק איתה את המשכנתא בבנק א'. המחזורים הפנימיים היו בכמעט פי 8, בהיקף שלהם יותר גדולים מהמחזורים החיצוניים. בעצם לא הייתה באמת תחרות אמיתית, כן? אז כן, תמשיך. וזה מה שהרפורמה הזאת באה לפתור. אז זאת אומרת, ממה שאתה אומר, ולפי הנתונים, פחות ופחות לווים של משכנתאות, נוטלי משכנתאות היו מוכנים לעשות את כל התהליך הזה ולעבור לבנק אחר, חיצוני, ועדיפו, אם כבר, אז בתוך הבנק עצמו. נכון, אבל לפני שאנחנו מדברים עכשיו על כל העניין הזה של המחזור, בוא נסביר רגע מתי נכון לבצע מחזור משכנתאות, מה זה מחזור משכנתאות, ובאיזה שלב מבצעים אותו? מעולה. אז מחזור משכנתא זה בעצם פעולה של לקחת משכנתא חדשה בתנאים טובים יותר, או שאני אדייק ואומר בתנאים טובים יותר עבור הלווה באותה נקודת זמן, ואיתה לסלק את המשכנתא הישנה. עכשיו, באיזה מצבים זה מגיע? בהורדת החזר חודשי, אנחנו נתקלים בזה היום המון, כשאנחנו חיים בסביבת ריבית כל כך גבוהה, בתקופת מלחמה ואינפלציה, ואנשים קשה להם לעמוד בהחזר החודשי, שרק עולה ועולה. כן. אז בעצם במצב כזה... זו סיבה מספר אחת למה למחזר משכנתא היום, כן, זאת הסיבה הראשית בעצם, פורסים את המשכנתא מחדש, וככה מורידים את ההחזר החודשי. סיבה נוספת היא דווקא מהצד ההפוך, מי שיכול להחזיר יותר בהחזר החודשי, ואז לצמצם שנים ולחסוך בטוטל עלות של המשכנתא. כן, ריביות והצמדה, המון כסף, מאות אלפי שקלים. אז לשנות את התנאים של המשכנתא? לשנות ולהתאים אותם ללווה. כל אחד ומה שהוא צריך באותו רגע. אז עכשיו שאנחנו מדברים על הרפורמה הזאת, נשים את הדגש שמדובר ברפורמה לבצע את המחזור המשכנתא לא בבנק שלך, אלא בבנק אחר, חיצוני, בהתאם לתנאים שהבנקים מציעים, ופה בא לידי ביטוי התחרות. נכון, כי בנק אחר ייתן לנו תנאים טובים יותר, אבל כשאנחנו כבולים באותו בנק, איזה אינטרס יש לו באמת להתאמץ ולתת לנו תנאים טובים יותר. נכון. בסופו של דבר אנחנו אצלו, אז אולי הוא ישפר קצת בשביל... מה הסיכוי שבאמת זה יקרה ונראה באמת תנאים יותר טובים? האם הרפורמה תצליח? אני צופה שהסיכויים הם מאוד גבוהים, כי אני מקבל המון דוחות יתרות לסילוק, שזה בעצם דוחות משכנתא. כן. ואני רואה אנשים שלקחו משכנתאות לפני 3 ו4 שנים, כשחלק גדול מהמשכנתא הוא עם רכיבים צמודי מדד. ובעצם החלקים האלה, יש לי
מישהי שאני מלווה מלפני שבועיים, היא קיבלה, היא שלחה לי את הדוח יתרות לסילוק שלה, ויש לה שם רכיב צמוד מדד של 330,000 שקל, שהיא משלמת 6 שנים, מחזירה כל חודש החזר חודשי למשכנתה, וכמה היא חייבת היום? 330,000 שקל. בעצם זה לא ירד. אז גם אלו שלקחו משכנתאות כשהסביבת ריבית הייתה הרבה יותר נמוכה, אבל הם לקחו אותם כי זה היה כנראה נכון לאותה תקופת זמן, לפחות חלק מהמשכנתה עם רכיב שהוא צמוד מדד, היום סובלים מזה והם חייבים לעשות מחזור משכנתה, או לכל הפחות לבדוק את המשכנתה שלהם אצל איש מקצוע. כן, אז עכשיו כשהריבית היא גבוהה יחסית, 4.5%, זה בפני עצמו מעודד יותר מחזור כזה של משכנתאות? כן, עוד הפעם, כמו שדיברנו מקודם, יש הרבה מצבים שבהם נשקול לעשות מחזור משכנתה, גם לשפר תנאים, גם להוריד עלות כוללת, וגם ובעיקר להוריד החזר חודשי, בעצם לפרוס ליותר שנים ולקחת מסלולים שהם פחות מסוכנים, שהמשכנתה תהיה יותר יציבה ולא תתפח ותתפח, הרי בסופו של דבר הלווים משלמים כל חודש, החזר חודשי למשכנתה, עומדים בתשלומים, הם רוצים לראות שהחוב גם יורד, לא שהוא גדל חלילה או נשאר אותו הדבר. כן. הבנקים יציבו איזה שהם חסמים לעניין הזה, לדעתך? עלולים להציב איזשהו חסם, להגביל? הבנקים תמיד יכולים להתחכם, אבל בנוגע להוראה הספציפית הזאת, היא הייתה צריכה כבר לצאת עוד בשנה שעברה, אבל בגלל המלחמה הבנקים הגישו בקשה לדחות את זה, וזה יצא עכשיו ב1 לאפריל. בסופו של יום הם מחויבים לרגולציה של בנק ישראל, ובסופו של יום כל מי שרוצה למחזר משכנתה, יש לו את הזכות לעשות את זה. כן, זה אומר שהם יוכלו לעשות את זה בלי שהם יהיו כבולים לבנק באיזושהי דרך של נניח כנס או משהו כזה, בהנחה והם רוצים לעבור. יש מסלולים המעבר יהיה מאוד קל, גם מבחינה טכנית שהטפסים... כן, מבחינה טכנית, וכשלוקחים משכנתה חדשה, היא כוללת בתוכה את הכנסות, אם וכאשר יש כנסות במשכנתה הישנה כשפורים אותה. אבל רק לסבר את האוזן, כמה שיש יותר כנס, זה אומר שיותר כדאי למחזר. זאת אומרת שהכדאיות לחיסכון עתידי היא הרבה יותר גדולה. אז אין מה לחשוש מהדבר הזה. אז למה בעצם אפשר לצפות מהבנקים? ברגע שאתה רוצה לעבור לבנק אחר, בעקבות הרפורמה, למה אתה יכול לצפות מהבנקים? כמה הבנקים יכולים להוריד את התנאים ולהפוך אותם ליותר אטרקטיביים? אפשר לצפות שהבנקים עכשיו ילחמו יותר על הלקוחות, על הלווים. איך זה יבוא לידי ביטוי? זה יבוא לידי ביטוי שנאמר לקוח פונה לבנק אחר, מקבל הצעה, וחוזר עם ההצעה הכתובה הזאת לאותו בנק מקורי שבו נלקחה המשכנתה, הבנק המקורי יוריד לו את הריביות, ישפר לו את התנאים, הוא לא ירצה לאבד אותו שהוא עכשיו ילך לבנק אחר, בשבילו זה לאבד לקוח, ואז הוא יצטרך לגייס שוב לקוח. אז אני צופה שהדבר הזה יגרום לתחרות בריאה בין הבנקים, שבסוף כולנו נרוויח ממנה. ומי יהיה אחראי על העניין הזה של המודעות? איך מעבירים לציבור את הבשורה הזאת לגבי הרפורמה החדשה? אולי לבנק אין אינטרס לידע אותו בעניין המחזור משכנתאות, השינוי הזה? לבנק כמובן שאין אינטרס, אני חושב שהאחריות היא שלנו בסופו של דבר. אז תמיד אנחנו נמצאים פה בשביל לשתף את האינפורמציה הכל כך חשובה הזאת. ואני רוצה גם להוסיף שמשכנתה זה לא מוצר של שגר ושכח. ממש לא. צריך לבדוק את זה אחת לשנה, שנה וחצי, או בטח כשתנאי השוק מבשילים לאיזשהו שינוי. בדיקה היא אף פעם גם לא עולה כסף, והיא יכולה רק לתת לנו בעצם את ההבנה להיתכנות למחזור אם וכאשר. ובנק ישראל מאוד רוצה יש לו אינטרס לקדם איזושהי תחרות בין הבנקים, זה לא משהו כל כך מפותח, נכון. אבל אולי זה צעד שיכול להקל על נוטלי המשכנתאות, כשאנחנו רואים את הביקוש למשכנתאות מאוד מאוד גבוה. כן, נקווה שככה, ונקווה שזה צעד ראשון מיני רבים. כן. גלעד ברזילי, יועץ פיננסי וזכיין של רשת דרכנו לייעוץ משכנתאות, תודה רבה לך. תודה ענבל. בשיחה הזאת, תודה.